אתם יודעים, אומרים שלפעמים חלומות מתגשמים, נכון? באמת. אני רוצה שתראו את רן, תלמיד כיתה ו' שלא ראה את אבא שלו כבר כמה חודשים מאז תחילת המלחמה, וממש השבוע הוא גם חגג את יום הולדתו. היה לו משלחת שאבא שלו יבוא ויחגוג איתו. הדבר הזה באמת קרה. אני רוצה שנראה את ההפתעה כל כך מרגשת שאבא שלו עשה כשהוא הגיע הישר לבית הספר שלו. מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב, ענק.